חמישה דברים שיש מצב שלא ידעתם על חצי חינם. הסניף הראשון של חצי חינם מוקם ברחוב המרכבה בחולון, ואגב, אנחנו חוגגים עם הולדת, יש מלא מבצעים. העגלה עולה לגמרי לבד במסוע לקומה השנייה. מחלקה ענקית של אוכל מוכן טרי טרי טרי, לא צריך לבשל יותר. בקומה השנייה יש מחלקת חיות ענקית. אם תרימו את הראש במחלקת הירקות, תראו מאיפה מגיעים המוצרים שלכם. מה הכי הפתיע אתכם? תכתבו לנו בתגובות.